ערב טוב אורית. ערב טוב. את אחרי קדנציה של חברת כנסת, לאחר מכן קדנציה נוספת של פעילות חוץ פרלמנטרית. מה גרם לך לחזור שוב ולנסות ולהעמיד את עצמך לבחירה? המצב החדש שנוצר, האמת שאני לא חשבתי להתמודד. מה ששינה לי את התפיסה זה הפרישה של נפתלי והילד, הסיטואציה הפוליטית החדשה שנוצרה. אני חושבת שיש עלינו, בעצם היום האיחוד הלאומי הפך להיות הרגל היציבה של הרשימה שהציונות הדתית צריכה להציג לקראת הבחירות הבאות, ומכיוון שאנחנו הרגל היציבה באירוע הזה, בבית היהודי עדיין מחפשים את הידיים ואת הרגליים, אז אנחנו חייבים להציג רשימה שתהיה רצינית ואלקטורלית וגם יודעת לעבוד. והסתכלתי ימינה, שמאלה, אמרתי עצמי לא אחראי לא להתמודד כרגע, והחלטתי לקחת אחריות. ומה את מתכוונת להביא במידה ותיבחרי לקדנציה הבאה? כל מה שיש לי, אני חושבת שיש לי לא מעט ניסיון, ידע, קשרים, היכרות עם המערכת, וכמובן אידיאליזם, שזה חשוב מאוד לציבור שלנו. אני חושבת שאנחנו, זאת הזדמנות גדולה מצידנו, מצד הציבור שלנו, להציג פה רשימה שתיתן מענה למאוויי הנפש של הציבור הדתי-לאומי, שרוצה לראות את לראות ולשמוע את הקול שלנו, את הקול האמוני שלנו, את הקול שמקדם את ענייני ארץ ישראל, לא רק מסיבות ביטחוניות או היסטוריות, אלא מסיבות של תורה ושל האמונה. אותו דבר נושאים חברתיים, מקדמים אותם ממקום של תורה, וכל הנושא של עם ישראל, כל הנושא של החיבור של עם ישראל לתורה ולקדוש ברוך הוא. אני חושבת שיש כמיהה גדולה מאוד בציבור שלנו לכל פוליטי ברור וצלול שמקדם את הערכים האלה מתוך העולם הערכי שלנו, ואני חושבת שאני יודעת לתת לזה ביטוי פרלמנטרי נכון, ובשביל זה אני פה. עכשיו ירצו, ירצו, לא ירצו, אז יש לי איפה להשפיע גם בלי זה. לסיום, יצא לך לדבר עם נפתלי והילד על כל המהלך הזה? את סך הכל בקשרים די טובים איתם. הילד חברה טובה שלי ושוחחנו, כן. השמעת לה בפניה את דעתך בנושא? מה שאני מדברת עם הילד זה נשאר בינינו. אוקיי, תודה רבה, שיהיה בהצלחה.